כותב היום, ביום יום, ‫שתמח צדק סיפר שהבעל שם טוב היה אוהב מאוד אור. ואמר שאור, הגימטריה של אור, זה 207, כמו הגימטריה של רז, רז זה סוד. מי שיודע את הסוד, שבכל דבר הוא יכול להעיר. מספרים על הבלשם טוב שפעם אחת הגיע לאיזה מקום ולא מצאו שם נר להדליק לבלשם טוב שיהיה לו אור. אז הבלשם טוב אמר לתלמידים שלו, זה היה בחורף, בחורף של, של, של אוקראינה זה קפאו, אז קפא שם המים כמו נרות כזה. זאת אומרת, תשברו כמה כאלה, תדליקו אותם. נרות של קרח. באמת, ידליקו נרות של קרח. זה, כי הבאסון עד כדי כך, שהוא היה אויבור, שאפילו עשה את הנס הזה, שאלו נרות של קרח ידלקו. אבל איך אומרים, אצל החסידים אומרים שזה דבר לא נורא שיש. אסור להיות קפוא, אסור להיות קור. הוא צריך לקחת את הקור ולחמם אותו. שנהיה כולנו עם חום של תורה ומצוות. בספר המצוות לומדים היום את המצווה שהק"א, שזה הציווי שהקב"ה ציווה אותנו לשיר לקט. יש במצוות של תלויות בארץ, יש, למדנו על, על פאה, אז היום אנחנו לומדים על לקט. לקט זה כשבן אדם מלקט את השדה ונופלים שיבולים אסור אז אסור, ל, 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 בדיוק, הוא צריך להשאיר את זה לעני את לקט קצירתה לא תלקט, לעני ולגר תעזוב אותם זה לאו, אחד מהלווים וגם לומדים את המצווה מצוות הרי"ז י"א ש... שהלקט צריכה לא תלקט, שזה גם מצוות לא תעשה. גם מצוות תעשה וגם מצוות לא תעשה. ‫גם לומדים את המצווה הקכ"ג, שצריך להשאיר לעני, גם בכרם, צריך להשאיר לעני את בציר פירות... פירותך... אל ת... אל ת... אין ואין... בדיוק. להגר ולנית, תעזוב אותם. וגם את המצווה רי"ב, את הכרם... את כרמך לא תעולל. זה המצוות שלומדים היום בספר המצוות. בתפילה אנחנו... בקטע שלפני שאנחנו אומרים את העקדה, אנחנו אומרים אלוקינו ולאבוקינו, זוכרנו בפתרון טוב לפניך, ומפקודנו בפקודה ישועה ורחמים, משמי ישועי קדם, שכבר הסברנו את זה קצת אתמול. אחרי זה אנחנו אומרים, זכור לנו השם אלוקינו, אהבת קדמונים, אהבת אברהם, יצחק ויעקב עבדיך. אז אנחנו רוצים לקשר, שאנחנו מקשורים נצר של אברהם, יצחק ויעקב, ואז הקדוש ברוך הוא זכור לנו את הברית ואת החסד ואת השבועה שנשבעת על אברהם אבינו בהר המוריה. אז יש פה ברית, יש פה חסד ויש פה שבועה. זה שלושה דברים נפרדים. הברית היה, איך שכתוב בתורה, ביום ההוא קראת השם את הברית, השם את אברהם ברית לאמור לזרעך אתן את הארץ הזאת. אבל אנחנו רוצים גם שזה יהיה חסד. למה כברית, אני, אני חתמתי איתך חוזה, אני אעשה אותו כשיה, כשתהיה מוכן. זה לא חומר, זה לא, זה אומנם, אני לא, לא שובר את ההתחייבות, אבל אין לזה שום קשר שאתה תעשה את זה מיד. חסד, זאת אומרת, שאתה מבקש מהקדוש ברוך הוא שיעשה את זה לא לפי ההתנהגות שלי. תעשה את זה איתי בחסד, לא בגלל שיש לנו חוזה. ושבועה זה דבר שבן אדם עושה מהר יותר, בן אדם שנשבע זה דבר שאתה רוצה שיעשה את זה יותר מהר. אנחנו רוצים שאתה, שהקדוש ברוך הוא לא רק יקיים את הברית שלו, את החוזה שיש בינינו, שזה ולא, שזה ולא, שזה ולא, ולא רק שייתן שיעשה את, את זה מה שאתה אומר, איפה, איפה הקדוש ברוך הוא נשבע לנו? בהר המוריה. על, שבקד, את הכ... וגם אזכור את עקדה שהכד יצחק בנו על גבי המזבח, ככתוב בתורתך, כמו שאחרי זה נתחיל לקרוא את העקדה. עקדה זה לא עצם זה שאברהם אמין לקח וקשר את בנו. את זה הוא עשה, קשר את בנו עקדה, הוא קשר לו את הידיים והרגליים ושם אותה למזבח, אז זה היה ועל זה עצמו, עצם המעשה הזה כבר ייתן לנו את הזכות המיוחדת שנזכה לגאולה מיד, ש... שניתן אותה ש... ברית, חסד ושבועה, שיהיה לנו מיד, שיהיה לנו יום טוב, בשורות טובות, שנה טובה וכל טוב.